אוקיי, חברים, אז אחרי הרבה ציפייה, אנחנו מפרסמים את הזוכה או הזוכה בספר שירים במתנה, כולל הלחנה של השירים. והפעם, אם אתם זוכרים, בעונה שעברה הייתה אורלי גולדשטיין שזכתה, והפעם יש לנו זוכה ולא זוכה, אז אני רוצה להציג אותו. הזוכה שלנו, נועם שיין, קבלו אותו מראשון לציון. ואתה עתודאי, נכון? אני עתודאי, כן. תספר בשתי מילים, אתה בן כמה? אני בן 19 כרגע, עומת 20. וואו, זה יום הצעירים. אני עתודאי כרגע, אני לומד לפני צבא, אני עובד, אני לומד. נכון, הופתעת ששם בפסוק התחלה עובדים עליך? כן, כמובן. כן, תמיד עובדים, אה, מה פתאום? אני גם רחוק מהספירה הזאת של אומנות, של יצירה. אני לא, אני התחלתי לכתוב לפני חצי שנה. ממש טרי. ממש טרי, מאוד מאוד טרי. אפילו תקרא לזה קלישאתי, זה מאחרי פרידה התחלתי לכתוב וזה התחיל זו. זה קורה למראה, כן. לגמרי. זה לא קודם אחרי איזה אירוע כלשהו, כן. וכאילו, ולא, לא דמיינת שאתה תזכה בדבר כזה. אז מה שאתה מקבל זה לא רק הפקה של ספר, שיהיו בו שירים פרי עטו של נועם שיין, גם אנחנו ניקח מתוכו חמישה שירים שהם יהיו מתאימים להלחנה, ונעשה להם הלחנה פה עם מיטב המלחינים פה באולפנים שלנו, בחדרי ההקלטות, הפקות, תהיה נוכח, תראה את הכל, מאשר הכל וזה, ואחר כך נהפוך את זה לספר שירים שברקודים, זה יצא גם בהדפסה, מעותקים הדפסה ידנית, וגם בהפצה דיגיטלית לכל החנויות מצומת, לא צומת, מסטימצקי, עד הוצאת עברית, מנדלי, כל ההוצאות החזקות שבאונליין, זה יצא גם לשם. ואם יהיה הכנסות מהזה, 100% מההכנסות מהמחירות של הספרים הולכות אליך. יאנו, קיבלת פה פרס שווה, מקווה שאתה מבסוט. גם מבסוט. שיהיה בהצלחה. תודה רבה. בוא עכשיו נלך למשרד, נקבע לך מועדים להתחיל להפיק ולהלחין ולעשות את הייצוג, בסדר? כן, כמובן. שיהיה אתכם בהצלחה ותמשיכו לעקוב, חברים.